ברוכים הבאים לסימניה, אני אורי אנגלמן. אני נחשון ורד. כל פרק אני ונחשון נפגשים לדבר על ספר שקראנו. אנחנו לא מכינים שום דבר לפני, קוראים, מתיישבים ומדברים. והיום אנחנו הולכים לדבר על ז'אנר שלא דיברנו עליו עד עכשיו, פנטזיה. והיום נדבר על הספר חרשת של יהודית קגן. בואו נתחיל. גיבורת הספר היא בת שירות עם אידיאלים גדולים ותיק גדול אפילו יותר. השנה השנייה של השירות היא מחליטה להציל את העולם, קלאסי, אבל הפעם ממאבקי הירושה של עולם השדים. שירות משמעותי, כבר אמרנו. היא גונבת מגילה עתיקה מהספרייה הלאומית ומתחילה את המסע הפרטי שלה ברכבת השדים, אליה היא עולה. אז קודם כל צריך לעשות כבוד גדול. סופרת ישראלית שבה מוציאה ספר, סיפור פנטזיה, שזה גם לא קיים הרבה, אבל אני מרגיש שדריין פנטזיה, באיזשהו מובן, תמיד צריך להתנצל קצת. כאילו, למה אתה קורא בכלל פנטזיה? אתה מבין את השאלה הזאת? אני מבין את השאלה הזאת. הרגע לפני שאני אנסה לתת את התשובה שלי עליה, אני רוצה להצטרף למה שאמרת. היא עשתה פה ספר אדיר ובז'אנר מאוד מיוחד, גם פנטזיה בעברית, זה לא משהו מאוד נפוץ ושכיח, פנטזיית מקור ישראלית. גם פנטזיה יהודית, היצורים והעולם שבו היא מסתובבת והמרחב שבו היא מסתובבת זה ארץ ישראל עם השדים וכל הדברים האלה, וגם פנטזיה דתית לאומית, שזה עוד רובד, יש לנו גיבורת סיפור דתית לאומית. אני אחזור לשאלתך, למה קוראים פנטזיה? והאמת שפעם מישהו המליץ לי על שם הרוח, על סדרת הספרים של שם הרוח, זה קרה ממש בשנים האחרונות, גיליתי את הספרים האלה באיחור, והתגובה שלי הייתה, די, עברנו את הגיל. מי קורא עכשיו פנטזיה? זה היה לי נורא מוזר, אבל בגלל שאני מאוד מעריך את המישהו הזה, אז קיבלתי את ההמלצה שלו, וקראתי, ובאמת, זה שאב אותי פנימה כאילו אני שוב בן 15. וזה היה קסם, ונראה לי שזה הקסם של הספרים האלה, שהם מצליחים לקחת אותנו, לשאוב אותנו, לסחוף אותנו, לעתים הרבה הרבה יותר מספרים, ספרי פרוזה רגילים אחרים, ליקום אחר, לעולם אחר, שבסוף הוא לא מאוד שונה מהעולם שלנו. אבל אתה מדבר פה על אסקפיזם קצת. כאילו, כשאני קורא את הסיפור פנטזיה, לא משנה מה הוא יהיה, אני טיפה יכול רגע לגלוש לעולם קצת שונה. עכשיו, ברור שלילד קטן, עולם הדמיון שלו מאוד מפותח. אז זה ישר מזמין, כאילו, אוקיי, בוא נדבר על איזה משהו מעניין. תראה, בוא רגע נדבר על הספר, חרשת או חרשת? אני גם לא היה לי ברור, דיברנו על זה, חרשת, חרשת, זה כאילו, זה ארמית, אני לא יודע אם יש פה נכון, לא נכון, יש פה בעיקר חרטט בביטחון, בדיוק. אבל אתה אמרת לי שזה בא מהמילה חרש, כאילו כוס. כן, לא, חרש, כאילו גם לחש, כן, אבל כאילו גם לחש, חרש זה שקט, כן, מרגלים חרש בשקט, וגם לחש שבא משהו כאילו לחישה, כן, כאילו משהו כזה נורא נסתר כזה. מין רעיון כזה, ובכלל בארמית, איך מבטאים מילים בארמית, לא המקום ולא הזמן להגיד, אבל אפשר לבטא ככה, העדות מבטאות בצורה אחרת מילים בארמית. תראה, מה שהיא עושה פה בסיפור, ובואו נתחיל מאיפה שאני התחברתי. מי שגר בירושלים, ומי שגר בקריית משה בפרט, קל לו להתחבר. בניין שירות, יש פה בקריית משה, בלי סוף בניינים עם בנות שירות, הספרייה הלאומית, זה גם לא רחוק מכאן, הליפתא, ערש ילדותי, המעיין שבו הייתי אחרי הרבה פעמים, המקומות האלה מאוד מתחברים, והיא לא מתביישת לשים על השולחן את הקטע הדתי-לאומי, לא בשפה, לא בסגנון, לא בשום צורה שהיא, היא הולכת על זה, ועושה את זה בכל הכוח. עכשיו, אני חשבתי איזה משהו, לכאורה אתה אומר, בואי, תהיה רצינית, תני איזה משהו יותר, אני יודע מה, פחות מגזרי, אבל, כשאנחנו קוראים הארי פוטר, נכון? אז אנחנו כאילו נכנסים לכל התרבות האנגלית, יש שם בקטע נגיד שפטוניה בהארי פוטר, הדודה של הארי, מגדלת צמחים מחוץ לבית. יצא לדבר עם איזה אחד אנגלי, שהוא במקור מאנגליה, הוא התגייר, ואומרת, האמא שלי, כל יומה היה לסדר את הגינה בחוץ. זה כאילו היה הכבוד שלה. אמרתי לה, בונה, עכשיו אני גליתי מה היה בהארי פוטר. עכשיו, כשאתה רואה את הדבר הזה, אתה אומר לעצמך, למה הרולינג לא מתביישת לספר על התרבות האנגלית? אני אגיד לך למה, כי אתה מעריך אותה. ואתה אומר, וואלה, אני רוצה תרבות כזאת. אז ממילא לא משנה לך שזה קצת שונה ממך או מורכב, אתה תלמד לכבד ותתעניין. ולפעמים התרבות המגזרית שלך, אתה צוחק עליה והיא מצחיקה אותך, ודווקא פה שהיא שם אותה על השולחן, נותנת לה גם כבוד, אז זה גורם לאנשים להסתקרן, אולי יש כאן משהו מעניין. אני חושב, אפילו שזה ההפך מכך, אתה יודע? כשלוקחים אותי לעולם אחר שאני לא מכיר, עם דמויות שאני לא מכיר, עם מנהגים שאני לא מכיר, כמו שאתה אומר, לגדל ירקות בגינה, ואלף ואחד ניואנסים שאנחנו אפילו לא עולים עליהם, על כמה שהם מוזרים לנו,
מרוב שהם מוזרים לנו, זאת אומרת, זה אולי חלק מעולם הפנטזיה הזה. יש עדים, יש רוחות, ויש אנשים שמגדלים ירקות בגינה, אנחנו כבר לא מבדילים אפילו בין הדברים שהם מקומיים לאיפה שנכתב הסיפור, לדברים שהם פנטזיה. ואני חושב שזה חלק מהקסם, זאת אומרת, אני מרחיק לעולם אחר כשאני קורא ספר, אני מגיע לעולם חדש שאני לא הכרתי ולא נחשפתי אליו, וזה עולם הקסם, וזה גם העולם הבריטי, או העולם האמריקאי, או התרבות הגרמנית, וזה נורא משעמם לקרוא על התרבות שלך, אני מכיר אותה. את מספרת לי על מה זה לתפוס טרמפים, אני תפסתי טרמפים כל התיכון, זאת אומרת... הייתי בטוח שתגיד, את מספרת לי מה זה שוט אס-אמס, אני קורא ב-אס-אמס עם הרב שלי. זהו, בדיוק, הרב שלי אין לו שנייה, אז מה יש לי לעשות עם הדבר הזה, כאילו? וזה מכשול שהיא צולחת יפה בספר, זאת אומרת, כדי לצלוח את המכשול הזה, אתה צריך גם לכתוב טוב. אתה לא רק צריך סיפור טוב, אתה לא רק צריך עלילה טובה, אתה צריך שהסיפור יהיה כתוב טוב. והבדיחות הרבות, המגזריות, הפנימיות שיש לאורך הספר, עושות את העבודה. הן מצליחות לעבור את המשוכה הזאת, ולעשות לנו ספר מעניין. אני אגיד, הספר הזה נוחת עליי בתקופה, שאני ברצף של 3 ספרים נורא מגזריים. פתאום חשבתי על זה היום. היה לנו אני קראתי לאחרונה את מי שסוכתו נופלת, שהוא ספר מגזרי, שמספר על הישיבה, ועל החתונה, וחוות הישיבה. ועכשיו חרשתה, והספר שהתחלתי עכשיו לקרוא, נקרא הקדוש ברוך הוא ו4 רווקות מהשומרון, והוא כבר, אני רק בהתחלה, אבל הוא כתוב מעולה, והוא גם ספר סופר מגזרי, מספר בהתחלה היא בת שירות, ואחרי זה היא סטודנטית במכללה לאומנות, עם החברות שלה מקרני שומרון, זה נורא מתגלגל לעולמות הדתיים לאומיים, נכון. וזה כיף לראות את הפריחה הזאת, ואגב, כל ספר פה הוא בסוגה משלו, כן? יש לנו פה ספר שנצמד לפנטזיה, וספר שמספר איזשהו עולם רגשי, נורא אישי, סיפור מאוד אישי, ויש פה ספר אחר, שהוא גם כתוב בצורה נורא אחרת, על החוויה של 4 רווקות בירושלים. זאת אומרת, זו תופעה מאוד מעניינת שקורית פה. בוא נחזור שנייה חזרה. יש לנו גיבורה, והגיבורה הזאת היא בת שירות, שזה באמת בחירה לא מובנת מאליה, כי היא בת שירות, וגם לאורך הספר היא טיפה כאילו מזלזלת בה, היא באמת, כאילו, היא לא עושה צבא, היא דתית לאומית, כאילו משהו נורא כזה פשוט, ובמובן מסוים יש איזה ממד שמזלזל בהיותה בת שירות, כן? לא כל כך מעריכים אותה על זה. וגם צוחקים על זה, היא שואלת את הרב שלה כל הזמן, והיא מספרת כאילו על החינוך שלה, והיא דוסית, וכאילו החצאית מפריעה לה, והחולצה מפריעה לה, כאילו, האירוע הוא סביב הנקודה הזו. מצד שאני רוצה להגיד שבאמת יש כמה שמאוד מעניין, כי כמו הצבא, כמו ישיבה, גם שנת שירות היא יציאה לחיים. וכל יציאה ממעטפת, בין אם אתה בחור שמתגייס לצבא בגיל 18, ובין אם אתה אדם שהולך לישיבה, ויוצר גם מהמקום הזה, זה יוצר אצלך איזה סוג של הלם, מפגש. ואתה רואה את ההלם הזה בא, כי פתאום זה לא אותה אולפניסטית רגילה עם השאיפות האולפניסטית הפשוטות, היא יצאה לעולם, ועכשיו היא מתמודדת איתו. ויש איזה אתגר, האם היא תישאר היא בכל ההתמודדות הזאת, שנראה בהמשך שלא בדיוק, כי לא נגרם הנשארה היא. אבל הבחירה בבת שירות היא בחירה אמיצה, אבל בעיניי מוערכת. כי באמת בנות שירות עוברות דברים בשירות שלהם. אולי לא דווקא שדים ורוחות, אבל עוברות. אז הבחירה בבת שירות בעיניי היא בחירה פנטסטית. זה דמות מאוד מענה, מאוד כיף לקרוא אותה, מאוד כיף לראות אותה, כי באמת היא חיה באיזשהו יקום מוזר, שהוא בתווך, זאת אומרת, יצא כאילו מהערוגות של החינוך הסגור, המקובע, היא יוצאת החוצה על איזושהי שליחות, היא נחשפת לראשונה לעולם בחוץ, אבל היא עדיין נחשפת אליו מבפנים, כשהיא תחת משימה, כשהיא תחת שירות, שמחזיקה אותה באיזושהי משמעות, ואנחנו יודעים שהשינויים המשמעותיים באמת קורים דווקא אחרי השירות, השינויים המשמעותיים באורח החיים, קורים דווקא בגילאים ובשנים המעצבות של האוניברסיטה, של הלימודים האקדמיים, שנות ה-20, ולא בשלהי שנות ה-10. כן. ואתה יודע, בהתחלה היה פה הרבה בדיחות בנות שירות כאלה, שבאמת מביאות קצת זלזול, כאילו הן סרקסטיות, הן ציניות, והן כזה, כן, היא גיבורה, היא מצילה את העולם, הרי הבת שירות של הספרייה הלאומית, ברור שתפקידה הוא להציל את העולם, ויש פה הרבה מהצינות הזאת, וכשקראתי את הספר בפעם הראשונה זה קצת חרה לי, לא קראתי את הספר בפעם השנייה, אבל עדיין בפעם הראשונה זה חרה לך. בפעם הראשונה זה חרה לי, אבל אחרי שקראתי את הספר בפעם הראשונה, אז ראיתי איזה רעיון עם הסופרת, עם יהודית קגן, והיא סיפרה שהיא התחילה לכתוב קטעים מהספר שביבים, כבר כשהיא הייתה בת שירות, ובשנים שאחרי זה. והספר הזה הוא התפתח והוא התגלגל מתוך קטעים שהיא כתבה לעצמה, מתוך החוויה שלה. ולשמוע אותה אומרת את זה,
הרגיע אותי, שיקח בי את הקצת אי נוחות שהייתה בי כשקראתי את זה. למה? כי אתה אומר כאילו, זה הפך להיות איזשהו הומור פנימי. היא לא צוחקת על בנות שירות, היא לא לועגת לבנות שירות, ההפך, היא באה מהעולם של הבנות שירות, היא יודעת שבאמת הן חושבות ככה ומאמינות ככה, ובאמת זה מה שהן עושות. אבל יש גם איזו ציניות פנימית בריאה כזאת. יש פה ממד קריקטורי של הדמות. נכון. וזה בסדר, כי אפשר לעשות משהו. אבל זה בסדר, כמו ששמן מספר בדיחות על שמנים. בדיוק. זה אותו ז'אנר, וזה יכול להיות נורא צורם כשמישהו יורד על שמן, ועושה את זה בכוונה רעה, או בחוסר מודעות, או בציניות. אבל כשהוא בא מבפנים, וברורה הכוונה שלו, וברור שאין פה איזה משהו שהוא נגד שמנים, וזה, הוא בעצמו שמן. הוא בעצמו, והוא אומר, כן, יש בזה דברים טובים, יש בזה דברים רעים, והוא יכול לדבר על זה בצורה חופשית וכיפית ומשעשעת, שגם אתה יכול ליהנות ממנה. אתה לא צריך להרגיש במגננה. יש פה איזו נקודה שמעניין אותי איך אתה מסתכל על זה, כי אני מתלבט. האם זה ביקורת או משהו אחר? הרי בסוף, אופיר הולכת לספרייה הלאומית וגונבת את המגילה, אותה מגילה עתיקה. שואלת, אורי, היא לא גנבה. היא שואלת, נכון. היא תכננה להחזיר. לא יודע אם היא שואלת את המגילה, את הרב שלה, היא שואלת מישהו. עכשיו, היא בעצם עושה את זה כי היא רוצה להציל את העולם. עכשיו, אתה אומר, זה כאילו בת שירות קלאסית. אני עכשיו הולכת להציל את העולם ואת היקום. אני עושה שירות משמעותי. עכשיו, באיזשהו מובן, היא לא מצילה את העולם בזה, אלא כמעט הורסת את העולם. כשהם מסתכלים על זה בשורה התחתונה ושואלים, האם המעשה הזה היה מעשה נכון? לא. זה היה מעשה רע, חסר אחריות, לא בסדר, ועוד בקופסה של גלנפידר 15, זה כל הרמה שהאבא שלך יכול להגיע, אי אפשר להגיע למשהו יותר טוב, אני כבר ממליץ לכם פה מאזינים שמגיעים לגיל 18, גלנפידר 18 שווה את זה הרבה יותר, ומי שרוצה גלנפידר 21 זה בכלל, אבל... אורי, תקציב של בת שירות, זה לא... זהו, תקציב של בת שירות. אבל בשורה התחתונה יש פה איזה צדק מחלק כזה. היא צודקת, והיא כהולכת באיזה אמוק, שאולי בא בדיוק להדגיש את הדמות הזאת, ואולי זה ביקורת. זה מעניין מה שאתה אומר. אני לא חשבתי על הביקורת הזאת בעצם, שהיא כל כך צודקת שהיא עושה נזק, והיא פוגעת, אבל כשדיברת, הזכרת לי פסקה של הרב קוק באורות התשובה שאני אוהב. אני לא זוכר את הפרק, אבל זו הפסקה האחרונה בפרק, אז תחפשו את זה שם. אוקיי. והרב קוק אומר שם, אני חוזר בי, אני לא בטוח שזו הפסקה האחרונה בפרק, אבל תחפשו את זה שם. אתה מקשה עוד יותר? והרב קוק אומר שם משהו כזה בערך. יסוד הרזים, שמעשה שעשה אדם טוב הולך לטוב, גם אם מעשה עצמו לא היה טוב. ומעשה שעשה אדם רע, גם אם הוא היה מעשה טוב, הוא בסוף בחשבונות שמיים, האלוהים, הקבליים, הוא הולך לרע. יש פה איזה היגיון, זה חסד לאומים חטאת. גם כשהם עושים טוב, זה כאילו חטא. אפילו שהם עושים טוב. אני לא יודע להסביר את זה. אבל אני חושב שזה נוגע פה, כן, באיזושהי אינטואיציה שיש לנו, שאנחנו אומרים, העיקר הכוונה. וכשילד מקבל מכה ממישהו בטעות, והוא מתחיל לבכות כי הוא נעלב, כי נגעו בו, לא, אבל הוא לא התכוון. כן, הוא לא התכוון. ולילד גם לא באמת כואב, כן? לילד כואב בעיקר המגע בו. כן, אבל מצד שני, אנחנו, אתה יודע, עם מה מרצפים את הדרך לגיהנום? חול? עם כוונות טובות. כוונות טובות. כלומר, אני מבין מה שאתה אומר, אבל בסוף היא עושה כאן מעשה בעייתי. בוא נחבר את מי שלא קרא את הספר, היא בעצם לקחה את מגילת שלמה, שכאילו מגילה שמשביעים בה שדים, לא משנה מה, והיא לוקחת אותה, משאילה אותה מהספרייה הלאומית, כדי להביא אותה לאיזה סבתא מרים, שנמצאת באיזה בית אבות, שאני לא יודע אם היא רוצה להציל אותה, או שסבתא מרים אמרה לה שהיא מצילה את העולם. לא לגמרי הבנתי את הסיפור שם, בדיוק מה קרה שם בבית חולים, בבית אבות. והיא כאילו מוכנה בשביל זה לעבור על כל הערכים הכי בסיסיים שיש לה. לא לגמרי. למה? כי היא מוצאת את עצמה בלי ארנק מהעמוד השני, והיא לא תיסע באוטובוס בלי לשלם. היא שולחת פשוט SMS לרב, היא מחכה, היא מתעכבת, וגם היא לא גונבת. מאוד חשוב לה לעמוד על זה שהיא שואלת. זאת אומרת, היא מעגלת פינות, כן? זה קצת אפור, אבל היא ממש לא נכנסת לאזורי השחור, דווקא היא שומרת יפה על הערכים שלה לאורך הספר. האמת שאתה מעיר פה נקודה, נכון, באמת אפשר לראות שכאילו יש לה כל הזמן כאילו התכתבות עם הערכים, האמת שאתה מעיר פה איזה נקודה שבאמת יש לה איזו התכתבות כל הזמן עם הערכים שלה, והיא מנסה תמיד לשמר עליהם, גם בתוך כל הדרכים הקשות שהיא עוברת וכל המסעות, חוץ מזה קטע אחד שלדעתי היא לא עומדת לשמור על הערכים שלה, אבל בוא נתקדם בעלילה, אז היא גונבת את המגילה, בורחת, עושה קפיצת הדרך, דרך אגב, מושג שגם מופיע בחולית, קפיצת הדרק, מי שקרא את זה באנגלית ולא הבין מה זה המילה הזאת, והוא חיפש תרגום, והתרגום לא תרגם, עד שהוא נכנס לוויקיפדיה, ושם, קפיצת הדרך. הבנתי, אוקיי. אבל היא בעצם מגיעה, ומגיעה לים המלח, שכאילו זה מקום עם שדים,
עוד לא התחלנו לדבר בכלל על כל ההכנסה של השדים הקבלים, אבל בואו נמשיך בעלילה, והיא פוגשת שם את דניאל, בחור נחמד, חתיך, נאה, לא יודע איך תגדיר אותו, ושם לראשונה היא נפגשת עם השדים. ובעיניי כאילו פה מתחיל גם העניין הפנטזיונרי, כאילו פה מתחילה הפנטזיה. ויש לי הרבה ביקורת על הקטע הזה. אוקיי, בוא נשמע. אז תראה, אני אגיד לך מה, כאילו מצד אחד אני אוהב פנטזיה, אני גם רואה בזה את הממד העמוק, אני רואה בזה עוד אלמנט אומנותי, ולא מזלזל בזה בכלל. מצד שני קשה לי עם השימוש בפנטזיה יהודית בצורה הזו, הפולקלור הזה. בגלל שבעיניי זה קצת מזלזל בכל עולם הפנימיות והקבלה. כי בסופו של יום, מה בעצם היא עושה? היא לוקחת כל מיני דמויות שמופיעות בגמרא ובמדרשים. עושה להם האנשה עם א', הופכת אותם לאנשים. כלומר, אם אנחנו נתקדם עוד טיפה בעלילה, יש שם קרבות ירושה על הכס המלוכה, וזה פשוט קרבות מלוכה של אנשים. יכול להיות שהם טיפה יותר אלימים וחסרי גבולות, כי פחות אכפת להם להרוג אחד את השני, אבל זה פשוט, בוא נאמר, זה לוקח אותי לימי הביניים, בסדר? זה לא איזה משהו שכאילו ממש מופקע מהדעת מה שקורה שם. ובעצם מה שקורה בכל העלילה, זה שהיא פשוט עושה את העולם האנושי בעולם השדים. ולוקחת את השמות שמופיעים בכל מיני מקורות, והופכת אותם לדמויות. עכשיו, למה לי זה מפריע? אתה יודע, כשחיפשתי על הספר, הייתי שאלה הלכתית, שאלו רב, האם מותר לקרוא את הספר הזה שעוסק בשדים? אז ענה איזה רב, אתה יודע, בגישה שלו, אין דבר כזה שדים, אז אין בעיה לקרוא את הספר. ובאמת, אם תפתח שולחן ערוך, תחפש מה ההלכה שאומרת שאסור לדבר על זה, או לקרוא את זה, לא תמצא הלכה כזאת. אין הלכה כזאת. אבל, אני בעיניי, לקחת כל מיני דמויות, ולעשות להם האנשה, זה קצת לזלזל בהם. ולהגיד, זה לא אמיתי, זה באמת שטויות. עכשיו, נכון שאם את תופסת את זה, כאנשים אנושיים, כמו שהרמב"ם, סליחה שאנחנו נכנסים פה לזה שיעור תורני, אבל בוא נדייק את זה. אם התפיסה שלך, שהם כמו אנשים, והם בדיוק כמו אנשים, אז זה באמת דמויות פיות וקוסמים. אבל אם אתה מבין שיש פה רעיונות מאחורי זה, יש פה כוחות רוחניים, זה לא מצחיק וזה לא סיבה לזלזל. וזה נקודה שהפריע לי. אתן לך דוגמה. אחד השמות שמוזכרים שם זה לילית, שכתוב בארי, לא להזכיר את השם סתם. ולילית, אחת המשמעויות, זה הכוונה שכל הזמן אומר לי ולי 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 ולי. הוא רק מתייחס לעצמו, היא מתייחסת לעצמה. כלומר, יש כאן מהות מאחורי הדמות הזאת. זה לא רק כאילו דמות אנושית. עכשיו, אתה שואל אותי האם זה שד כזה או שד אחר, זה לא הדיון. הדיון השאלה אם יש כאן מהות מאחורי. ולי, ככה הרגיש, שכל האנשה של עולם השדים הפך את זה לאיזה בדיחה, פולקלור, מין סיפור עם נחמד כזה, שאפשר להשתמש בו לכל מיני דברים. וואי, אורי, אני מה זה לא מסכים איתך. אין, איך אנחנו תמיד מגיעים לסוגיות האלה שאנחנו מחזיקים הפוך. אני אתחיל מהסוף, אני אחזור להתחלה, ואז אני אמשיך לאמצע. אני אתחיל מהסוף, אני לא מסכים איתך, כי אני חושב שמה שהיא עשתה פה הוא קסום. היא לא סתם לקחה דמויות, קרא להם לילית, קרא לה אורמיז, ועשתה כזה name dropping, והנה עשיתי לכם כאילו פנטזיה יהודית. היא עשתה פה עבודת מחקר, שילבה פה המון מדרשים, המון מקורות. לשדים יש רגני תרנגולת, הם לא יכולים לגעת באפר של ארץ ישראל, התאום מנסה כל הזמן לעלות למעלה, וצריך להשאיר אותה למטה, ויש בעל לשם, וכמאות וכבוד. באמת, לאין ספור, הכנתי דוגמאות, ואנחנו נדבר על זה. היה פה עבודת מחקר מאוד יפה, מאוד רצינית, שמתבססת המון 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 על מה שעשו חז"ל, ואמרו חז"ל, וזה מאוד אותנטי ויפה. ואתה יודע מה, אני אומר לך, אתה מאמין בפרשנות של כוחות שמימיים רוחניים של הרמב"ם? תקרא גם את הספר, באופן הזה, כמו שאתה קורא את מדרשי חז"ל. תראה את הספר כמו עוד מדרש חז"ל, ותגיד, לא, היא לא באמת, אורמיז רצה להיות מלך השדים, אלא זה הכוח שגלום בו, שרצה להוציא את מידת הדין, לשלוט על עולם בני האנשה, וזה. אתה יכול לעשות את זה גם פה. זה קודם כל בזה. אני חושב שעשתה את זה מאוד יפה. אבל אני אלך לצד הראשון. אני חושב שאנחנו לא מסכימים, כי אני מאמין בשדים ואתה לא. אני חושב שזה הסיבה. אתה מתחיל לדבר איתי פה. אוקיי, למה אתה חושב ככה? על השכלים, על המוח, על הרמב"ם, על הזה. ואני אומר לך, אורי, אחי, יש שדים. קודם כל, אני לא יודע מי מאזין לנו עכשיו, דתי, לא דתי, אז אני רק אומר לכם, לפי הגמרא והמסורת, אין שדים בארץ ישראל. ואני אומר, זה הפריע לי כל הספר. עכשיו, אני רוצה לפרגן. אורי, אין שדים כמו שאין רחפנים של חיזבאללה, זה לא... העבודת מחקר פה היא מדהימה. באמת מגיע לה שפו ענק, על עבודה יסודית ורצינית, גם בסוף הספר, באמת שפו. שפו, באמת. אבל אני אגיד לך מה, זה לא שאלה אם אני מאמין או לא מאמין, אני בוודאי מאמין בכוחות האלה. לשאול אותך אם זה אנושי או לא אנושי, כמו שהיא מתארת את זה, זה משהו אחר. אני מאמין שיש כוחות טובים, ויש כוחות רעים. אבל למה זה אנושי בעיניך? אולי זה שדי.
אולי כשאנחנו במאבקי שלטון, על מי ישלוט, על מי זה, בפוליטיקה הזאת, אולי אנחנו מתנהגים כמו שדים, אולי זו התנהגות שדית ולא אנושית. אתה יודע, שדים, חציים אנש, חציים לא אנש. זה הרעיון, זה גם מתואר בספר. יש בהם פוליטיקה, יש בהם אנש. אגב, אני חושב שאפילו, אני בטוח שזה מעוגן במקורות, מה שיעשה, יש בפרדס רימונים, עולמות שלמים של ממלכות, של סדר, בתוך הרוע, יש תנינים כאלה וכאלה וכאלה, יש שם דרגות, יש סדר בתוך הרע. אני רוצה להגיד לך יותר, אני חושב שאני לא יודע זוכר מהרמב"ם כתב את זה, ששד, מה זה שד? אדם רע מאוד, זה שד. כלומר, אם יש לך אדם שהוא רע מאוד, והוא אכזר והוא נוראי, הוא סוג של שד, כי מה הוא עושה בעולם? רע, כאילו, זה מתחבר. קצת כמו שיש לנו את יוסף שידה, שהשדים קוראים לו אנש, הוא יתנש, זה הפועל, נכון. הוא נהיה בן אדם. אז גם בן אדם יכול להשתשד, אני לא יודע איך לומר את זה, אבל הוא יכול לעשות שד, כן. אני מבין מה שאתה אומר, אנחנו נשאר חלוקים בקטע הזה, כי בעיניי העולם של הפנימיות והקבלה הוא עולם שצריך מאוד מאוד לכבד אותו, ואני דווקא מרגיש, פעם אני נזהר, כי אני לא רוצה לבקר את הסופרת, כי אני חושב שאני בטוח שהיא לא עשתה את זה מתוך זלזול. יהודית כגן, אם את שומעת אותנו, אנחנו מאוד מעריכים אותך. נכון, אני חושב שהכתיבה שלך מעולה, ועשית פה עבודה מדהימה, ובכלל, אדם שלוקח וכותב ספר, זה מגיע לו, באמת כאילו כל הכבוד עצום. אני רוצה להגיד לך יותר מזה, לפני שאתה ממשיך. ההבדל, אומרים, יש איזה משפט שאומר שההבדל בין אדם מוכשר, לא יודע, מוכשר לגאון, זה שמוכשר מצליח לפגוע ישר באמצע המטרה. גאון זה מי שיורד את החץ למקום שאף אחד לא רואה, פוגע, ואז כולם אומרים, יואו, קלטתם שיש שם מטרה? וזה מה שהיא עשתה בספר הזה, מבחינתי. היא שמה על השולחן עולם של פנטזיה יהודית, עם שדים, עם רוחות, עם מלאכים, יצרה יקום, אפשר לעשות אותו כך, אפשר לעשות אותו אחרת, אבל היא עשתה פה עבודת מחקר מאוד יפה, מאוד מרשימה, ואני קצת אומר, איך זה לא נעשה עד היום? איך אני לא עשיתי את זה? ובא לי גם לעשות את זה. זאת אומרת, היא יצרה פה משהו שאתה אומר, גם אני רוצה להשתתף במשחק הזה, וזה מאוד מאוד יפה, וזה גאונות. זה ההגדרה של גאונות. אני מסכים מאוד. דרך אגב, אז רק מה שבאתי לומר, לגבי הכתיבה, שאני כן חושב שיש כאן אלמנט שיכול לגרום לזלזול בעולם הפנימי, בעולם הסוד, ולהסתכל עליו כמו, מי שקורא את זה בלי להבין, לחשוב שזה דברים קטנים, ואני חושב שזה לא פולקלור, זה עולם אמיתי, זה עולם שלם של פנימיות, אבל פה אנחנו נשאר חלוקים. אני חושב שזה מאוד בעיני המתבונן. יכול להיות שיש מי שיקרא ויגיד מה שאתה אומר, ויזלזל ויגיד זה. בעיניי, אגב, סתם, אתה יודע, אני משווה את זה לפרסי ג'קסון. פרסי ג'קסון מבוסס על עולם מיתי של אלי יוון, בהמשך גם יש לנו אלי רומא, שם יצרתי את הקריאה, אבל לדעתי גם יש אלי מצרים באיזשהו שלב. לא קראתי פרסי ג'קסון. לא קראת פרסי ג'קסון? וואו, אורי, איזה חור, זה לא חור, זה מכתש, אחי. טוב, נעשה לזה פרק. אז פרסי ג'קסון, שהוא סדרת ספרים מעולה, ויש לנו שם בני אנוש, שהם חציים בני אל וחציים בני אנוש, והכל קורה בעולם שלנו, אבל עם היצורים מהמיתולוגיות, ואתה אומר, אתה יודע מה, אפילו אם אני לא מאמין שהיצורים האלה קיימים באמת, ואני חושב שהיצורים האלה מייצגים איזה שהם סמלים, איזה שהם תרבות, יש כל כך הרבה ניתוחים על האגדות של סיזיפוס ושל פרויד, אדיפוס. כל האגדות האלה שהן מתארות, אמיתות נפשיות ותרבותיות, והכל נורא עמוק וזה, אבל למה זה סותר? למה אי אפשר ליהנות מהעולם הפנטזיוני הזה, עם הדמויות האלה, ובד בבד להגיד, כן, אבל גם יש שם רעיונות מאחורי הסיפורים האלה. אתה יכול להגיד, זה מזלזל ברעיון של הספינקס, שיש חידות, שרק אם אתה פותר אותם, אתה יכול להמשיך הלאה בחיים שלך, ויש פה רעיון. המפלצת, שכשהיא מסתכלת עליך, אתה הופך למאובן, אז אתה צריך להתגבר ולא להסתכל, כי מי שכובש את מבטו, הוא זה שמצליח להתמודד. יש המון עומק בסיפורים האלה, אבל למה להפוך אותם לסיפורים בספר פנטזיה, מרחיק אותם ממך, אני אגיד ההפך, זה מקרב אותך. אוקיי, אני שומע. אני רק אגיד שכשנגיד שדיברה על הליפטה, בוא נתקדם קדימה, אני מדברת על הליפטה. עכשיו, אני מכיר את הליפטה. אני לא יודע כמה היא טילה בליפטה, אני מקווה מאוד אני מכיר... אני בטוח. עכשיו, יותר מזה, אני מכיר את הליפטה בלילה. אני בחיים לא העזתי לרדת לליפטה בלילה, וזה עוד לפני שהאמנתי בשדים. אז אני אספר פה סיפור. קודם כל, אני הייתי בליפטה בלילה, הייתי בליפטה ביום, הייתי בליפטה בהמון דברים, ומי שמסתובב בליפטה, זה נגיד דבר יפה של דמיון, כי אני מכיר את הליפטה שנים אגבי שאני מסתובב שם בכל חור, באמת אפשר לדמיין איך בעמק הזה של הליפטה, עם הבתים השבורים והגגות האלה יש איזה משהו. דרך אגב, גם עכשיו תלכו לליפטה ותלכו לאיזה חיר שם, סביר לך שתראו איזה אוהל בפנים של איזה חסר בית שהחליט לגור שם. אני מבטיח לכם, תנסו, תראו, תיזהרו. אני זוכר שפעם היה בערב שבת אחד, היה חבר'ה שלא מצאו אותם מהישיבה שלמדנו. אתה זוכר את הקטע הזה? אני זוכר את הקטע הזה. אוקיי. בכל מקרה, הלכנו לחפש אותם, ומשום מה, הלכנו לחפש בליפטה, אני כבר לא זוכר למה. הלכנו אני ועוד שוטר ועוד מישהו,
המישהו הזה פחד, אז הוא נשאר מאחורה, ואני והשוטר הולכים לבתים בליפטה, עם הפנס של השוטרים, קוראים לו אמר לשוטר הזה, אני זוכר אז. בליל שבת זה היה. בליל שבת. אז איפה שאנחנו רואים שתי חבר'ה חרדים, טובלים במעיין. כאילו, אירוע הזוי, באיזה 11 בלילה, ועוברים בית, ופוגשים את כל הדבויים והסחופים של ירושלים, האוהל הזה והזה והזה, ואני אומר לו, תשמע, יש פה אופניים, בטוח גנבו אותם, הוא אומר לי, אין לי זמן עכשיו להתעסק עם זה. למקם את ממלכת השדים בליפטה, גאונות. אז באמת אני אומר פה, בתור אחד שעה בליפטה, אחלה מקום. ואתה יודע, סגרנו את הדיון של השדים, והשאלה אם יש פה זלזול או לא, ונעבור רגע לעלילה, כאילו. יש פה כאילו בעלילה, אני לפעמים ככה מתלבט נורא, כי יש פה כמה דמויות, יש פה את אופיר, יש פה את דניאל, יש פה את המגילה. כאילו, גם לי לקח הרבה זמן להבין למה דניאל רצה את המגילה, לא מרגיש שהבנתי את זה לגמרי עד עכשיו. אתה הבנת בדיוק למה רצה את המגילה למרים? כן. למה? מה שאני הבנתי, זה שלמרים התחיל לאלצהיימר, שאגב גם נגרם בגלל שד צורר. או דמנציה. אלצהיימר, מוגדר בספר אלצהיימר. כן, תשמע, אני עכשיו חושב, אולי זה יעזור גם לביידן. אולי אופיר רצה להציר את ג'ו ביידן. טוב, לא יודע. בספר הבא. והיא רוצה להציל אותה, והסיבה שהיא רוצה להציל אותה זה כי היא האישה היחידה בעולם שעוד יודעת איך יוצרים את הקערות השבעה האלה, שלוחדות תחתיהם שדים, והיא עסוקה בלהכשיר את אופיר היא המתמחה שלה, והיא עסוקה בלהכשיר את אופיר, ההכשרה טרם מושלמה, צריך לשמר את הידע הזה, שהידע הזה לא ילך לאיבוד, ולכן היא מביאה את המגילה כדי להציל את מרים, ובאמצעותה היא תוכל להציל את כל העולם, על אף שיש ביקורת בספר כלפי אופיר בנושא הזה, שהיא עושה את זה ממניע אגואיסטי. וגם כלפי מרים, שלא מרים עושה את המניע האגואיסטי של עצמה. החשש הזה ניכר בי לאורך חלקים ניכרים בספר, שמרים עושה עליה איזושהי מניפולציה, ובסוף נגלה שמרים יותר גרועה מאור. נכון, אני הייתי בטוח, בהרבה שלבים, שבעצם השתלט עליה שד, ולמעשה היא עכשיו רעה. לא הלכת לי רחוק כמוך, זה רעיון יפה, אבל פשוט חשבתי שהיא אדם רע, כאילו, ושהיא עושה פה מניפולציות, והיא מנצלת את אופיר לרעה. היה לי חשש כזה, אני שמח שהוא נתבדה. מרים, סליחה שחשדתי בך. כן. תגידי את זה שוב, היא לא, נסתם כבר שכחה אז. אבל אופיר הולכת כי היא רוצה שמרים תיקח לה את הראייה. מרים הייתה מניפולטיבית. אתה יודע מה, אני לא כזה טעיתי. מרים כשפה אותה. כדי שהיא תראה את השדים. בצורה מאוד לא מנומסת, היא פיזרה עליה אפר של חתולה, שחורה בת שחורה. אגב, זה מופיע בגמרא. זה מופיע בגמרא, במסכת ברכות. חבל לי שזה לא היה גם שביעית בת שביעית. הגמרא אומרת חתולה שחורה בת שחורה, שביעית בת שביעית. חבל לי, מעניין למה זה נבחר להיות מושמט, אולי זה כבר היה יותר מדי דיוק בפרטים, והיה פה איזה ייעוץ להוריד את זה, אבל בצורה מאוד מניפולטיבית ואגואיסטית, היא מכריחה אותה לראות שדים, בצורה מאוד אלימה, כופה את זה עליה, ואומרת לה, את רוצה שאני אקח לך את זה? אז תשרתי אותי. ואופיר פה מצילה את כל העולם ואת כל עולמה. זהו, אז באמת היחס בין אופיר למרים הוא יחס מעניין, והוא מביא אותנו גם למפגש שלה עם דניאל. עם בר חנוך. אני רוצה לדקור פה עוד נקודה על מרים. אני חושב שדיברת קודם על זה שהיא בת שירות, ולבחור גיבורה שהיא בת שירות, זה נקודה מעניינת, כי זה נקודה שבה הגיבור יוצא אל העולם, הוא משלים את ילדותו, איזשהו מסע בגרות כזה, ויוצא אל העולם. ואני חושב שיש פה היא דוקרת נקודה נורא נכונה, לא חשבתי על זה קודם, שבנות שירות לפעמים נורא תמימות. ועם כל הרצון הטוב וכל האידיאלים, הן הופכות להיות כלי שרת בידי אחר, למניפולציות של אחרים, לזה. יש פה אולי איזה נורת הזרה כזאת, שאומרים לבנות שירות, שימו לב, שלא ינצלו אתכם, אתם עם כל האידיאלים וכל הרצון הטוב בעולם, אל תיתנו לאף אחד לנצל את זה לרעה. אני חייב להגיד לך שאני במשך שנתיים העברתי שיעור לבנות שירות. באמת יש אנשים שנוטים לזה לזה, כי באמת קצת שובר את התמימות, והבנות שירות פתאום באות למקום חדש, וזה להמון בנות זה יציאה מהמקום המוכר, וזה באמת תקופה לא קלה של הרבה בנות, ואני זוכר שעברתי שיעורים ומאוד התרשמתי מהם, התרשמתי מליבם הטוב, מהרצון שלהם להטיב, מהרצון שלהם באמת, הם סוף כל סוף יוצאות מהאולפנה, מכל הזמן שאתה כאילו צובר וצובר וצובר, והנה עכשיו אתה יכול להשפיע טוב. וכמו שאתה אומר, צריך מאוד להיזהר שלא ינצלו אותך ויעשו לך מניפולציות בשלב הזה, כי באמת זה נורא קל. ואם נסתכל על אופיר כבת שירות, אז כן, מרים עושה עליה סוג של מניפולציה, והיא ברצונה הטוב, פשוט נותנת לזה להוביל אותה בצורה עיוורת, למרות שיש לה רב, שישאל אותו פשוט אס-אמס, שבעיניי יש פה איזה קצת ביקורת, כי כאילו הקשר שלה עם הרב, מה, הוא רק פשוט אס-אמס, כאילו, תתקשרי, תשאלי, תתייעצי טיפה יותר רציני. אגב, אופיר, אם נראה את הרקע שלה, גם משמע, אופיר זה לא שם מאוד תורני, היא מגיעה מבית מאוד מאוד פתוח, כלומר, היא מבית ליברלי כזה, אבל היא נהייתה נורא כזה חזקה, וכו' וכו'.
אני אומר, הביקורת שלך היא במקום, אבל אני אומר, כן רואים על אופיר ששומרת על העקרונות שלה לכל אורך הספר, יש קטע אחד שטיפה יחזב אותי, אני חייב להגיד, אנחנו נגיע אליו, אבל היא שומרת על העקרונות שלה, כלומר בסוף, גם שעשו על איזה מניפולציה, תראה, בוא נאמר את האמת, כל אדם מאיתנו שהיה מכיר איזו אישה חסרת אונים באיזה בית אבות, והיה מתנדב איתה, יכול להיות שהייתה מפעילה איזה מניפולציה כזאת, והייתה משכנעת לעשות כל מיני דברים. נכון, אופיר הייתה במצב מאוד מאוד פגיע, אבל בוא נאמר את האמת, כולנו יכולים ליפול שם. בשלב הזה של החיים, בנקודת הזמן הזו כן, אבל בנות שירות בסוף הם שם, יותר מאיתנו, ובגלל זה יותר פגיעות. אני אגיד עוד משהו, נרצה נוריד בעריכה, לא נרצה נשיר. הדיון הזה שלנו על החשיבות של בנות שירות והרצון הטוב שלהם לתת, מזכיר לי דיאלוג בעמוד 85 בספר, הם תופסים טרמפים מים המלח עם מישהי בשם הדס, ואז היא מספרת, אופיר מספרת לדס איפה היא עשתה שירות לאומי, ואז היא אומרת לה שהיא הייתה בבית אבות, ואז הדס אומרת לה, יפה מאוד, אני רואה מלא בנות שירות בבית האבות, עוזרות לעובדות שם, מארגנות פעילויות, ואז דניאל, חברה למסע של אופיר, פלץ לי שבין נחרה להנחה, ומגלגל את עיניו לעבר תקרת הרכב. מה? שאלה אופיר, קולה מתגונן יותר משרצתה. זו פשוט צורה נחמדה להשתמט. אופיר פשוט בעטה בגב המושב שלו, מזועזעת מחוסר הנימוס. מה פתאום? אנחנו עוזרות לחברה הישראלית איפה שאף אחד אחר לא פועל. דניאל נראה משועשע ובו בזמן ציני. את בוחרת איפה לשרת, ובוחרת אם לעשות שנה או שנתיים, ואני לא מתחיל לדבר על מסלול בייניש, שגם זו כמעט השתמטות. היא חשבה על כמה וכמה תשובות אפשריות, דברים ששמעה או אמרה בוויכוח הזה כמה פעמים בעבר, גם עם בנות מהשכבה שלה שהתגייסו, וגם מול אנשים שונים שפגשה במהלך השירות שלה. בסופו של דבר, פשוט שתקה. מזועזעת מכך שאדם שמסוגל לראות שדים יכול להיות כל כך שלילי כלפי אנשים דתיים כמוה, שעושים למען החברה הישראלית. הכינוי עוכר ישראל עלה בדעתה בכמה קומבינציות. למעשה, ככל שחשבה על כך יותר, נראה לה משונה איך אדם שיכול לראות שדים עדיין מסוגל להיות חילוני. טוב, אז זה תמיד הביקורת הקלאסית, כאילו מי תורם יותר, מי עושה יותר, מי מביא יותר. דרך אגב, אני באמת חושב שבת שירות שהולכת למקום טוב, שהיא תורמת, זה מצוין, מה, כאילו זה לא... כל התחרות הזאת היא בריאה עם קנאת סופרים תרבה חוכמה, אבל כשהיא לא נהיית בריאה היא לא טובה. יש פה איזה משפט, אני לא אקריא את כל הפסקה, אבל שהיא אומרת שכל כך הרבה פעמים היא הציבה את טובתם של אחרים לפי טובתה שלה. הקטע שלה בשנה הראשונה של השירות לא הפסיקה לומר שזו השנה הכי משמעותית שלהם לתרום, ולעשות בשביל אחרים. פה תרשי לי לחלוק עלייך אופיר, וגם על הרכזת כבודה במקומה מונח. אני באמת חושב אנחנו צריכים להיות בתודעה כאנשים בוגרים, שאנחנו צריכים לתרום כל הזמן. לא על חשבוננו דווקא. חיים של תרומה, זה לא משנה בדיוק מה אתה עושה, אבל לצמצם את זה לאיזה שנה אחת, טוב, עכשיו אני תורם ואחרי זה אני משחרר, זה לא לגמרי טוב, ואולי זה גם יעזור טיפה לאזן בין הרצון שלך כל כך לתת בשנה הזאת של שנת שירות, לבין הרצון לדאוג גם לעצמך איזה איזון בריא, שבסוף, כמו שאתה אומר, יוצר איזה אדם שפחות אפשר לשלוט בו ולמנף אותו לדברים פחות טובים. אבל כל זה לא גורע מהחשיבות של השירות לאומי, וששנה של שירות לאומי טובה. פשוט אנחנו אומרים, קחו את זה גם הלאה להמשך, שזה לא יסתכם בשנה הזאת. ואין שום צורך לגנוב מגילה מהספרייה הלאומית, זה פשוט מיותר. יש מקומות אפשר לגנוב שם מגילות בלי שום דבר, ולא... טוב, אז אני רוצה שאנחנו נעבור, אנחנו חייבים להתחיל להתקדם בתוך העלילה, למה העלילה לא מחכה לנו. ואני רוצה לדבר על המפגש של דניאל ואופיר, אתה כן הזכרת את המפגש שלהם, כי דיברת על הקטע שלהם באוטו, לקח לי זמן להבין מה הסיפור של דניאל. כי הוא לא דתי. עכשיו יש קטע שהספרת עושה בחוכמה, אלוהים לא מוזכר בספר, ולא בכדי בעיניי, לדעתי זה בחירה חכמה לא להזכיר אותו, זה טוב, אם זה בכלל יוצר בלגן, ועוד יותר ביקורת עם מה שכבר יש, אז עדיף שלא, אבל הוא כאילו לא דתי, וזה גם מוזר לי, אני לא הבנתי, סבא שלך כותב כמאות, אתה רואה שדים, כלומר, אתה רואה את העולם הרוחני בעיניים שלך, ואתה לא מאמין, זה קצת פנטזיה מבחינתי. אז אני בהתחלה חשבתי שהוא איזה דתל"ש או משהו כזה, ושיש פה גם איזה סיפור, זאת אומרת, למרות שהוא רואה שדים, הוא דתל"ש, אולי בגלל זה, אולי יש פה איזה תסבוך נפשי, איזה תסכול, איזה משהו כעס על אלוהים, אני לא יודע מה, ובאמת, בהמשך מתברר שהוא לא דתל"ש, אבא שלו הדתל"ש. הוא גדל במשפחה חילונית, במשפחה בלי היכולת לראות בעצם את השדים. הוא חילוני שורשי. כן, הוא חילוני מהבית, וסבא שלו היה רב, לא קלטתי את זה ככה, סבא שלו היה רב, זה ממש כאילו מתאים לטייפ. כן, זה ישראלי. כן, ממש. זה סיפור ישראלי. וצריך לומר, הוא אמנם רואה שדים וחילוני, אבל הוא הרואה היחידי במשפחה שלו. ההורים שלו לא רואים, אחים שלו לא רואים. זאת אומרת, הוא גדל במנותק מכל המצע הדתי, ולכן ברור שזה זר ומוזר. ואומנם אכן יש שדים. אגב,
חייב לומר רגע, כל הממד של מצוות ושדים בספר, קצת נהדר. זאת אומרת, אנחנו מכירים מהקבלה, מהזוהר, מהגמרות, שיש כל מיני מצוות, לא רק קבלה מעשית, לא רק לכתוב קמאות ולעשות צלחות ולשים מתכות עליך, מגן עליך מפני שדים. ציצית. נכון. מגנה עליך, ארץ ישראל, מגנה עליך, זאת אומרת, יש מצוות שמגינות. האלמנט הזה נהדר מהספר, כנראה מאותה סיבה שאלוהים נהדר מהספר, זאת אומרת, זה היה נותן פה איזושהי אמירה קצת נורמטיבית, קצת מחנכת, קצת והסופרת רצתה להשאיר פה איזשהו מרחב, להתגדר בו. אבל המפגש הזה מפגש טוב, כי אולי אתה מכניס את אופיר לעולם של השדים, כי היא לא מכירה את העולם הזה בכלל. ומגיע דניאל, שאחרי להתברר שהרקע שלו לא גם איזה משהו, אבל הוא מתחיל להכניס, תראי, זה השד הזה, זה הדבר הזה, פה צריך להתגונן ככה, צריך להתגונן ככה, ויש בזה זה משהו טוב, שכאילו זה לאט לאט כזה נבנה, וגם כאילו הקיצוניות של שניהם קריקטורות של אנשים, הוא, כמו שאמרת, הישראלי, החילוני, השורשי, כאילו, סבא שלו היה רב, הוא קשור ליהדות, אבל הוא לא קשור ליהדות, והיא הבת שירות האידיאליסטית, והם כאילו מתקרבים בעצם בספר, נאלצים להתקרב אחד לשני, אתה יכול להסתכל על זה גם כמפגש בין תרבויות בעצם, כן, במקרו, ובעצם נוצרה פה דינמיקה שהולכת עכשיו עד סוף הספר. דניאל מבחינתה הוא קצת איש העולם הגדול, לא רק בעולם השדים, אלא גם בעולם בני התמותה הנחמדים והחביבים. וזה קצת אולי משחק על תופעה. אני ראיתי אותה מהצד המון פעמים, בכל מיני הקשרים ומקומות, שבנות שירות, מכירות בחורים צעירים, במסגרת השירות שלהם, שמייצגים בעיניהם את העולם הגדול, זאת אומרת, הן בנות שירות מודעות שהן מגיעות מתוך איזושהי בועה, מתוך איזושהי תפיסה מקומית כזאת, והן רוצות להיות חלק מהעולם הגדול, חלק מהעולם הרחב, ולכן הרבה פעמים גם מתפתחים קשרים מעניינים, לפעמים טובים, לפעמים פחות טובים, בין הדמויות האלה, בין הבת שירות לחילוני בתיכון, שהם שומרים אחרי זה על קשר ונפגשים, ולאו דווקא בהקשר רומנטי, זאת אומרת, זה איזשהו גשר כזה לחיים, אמרות, הנה, הוא אדם שחי שם בחיים בחוץ, ודרכו אני יכולה גם כן לצאת החוצה, בין אם זה כדמות של מורה דרך, או כדמות של איזשהו גשר בין העולמות. אבל הוא באמת, הוא מדריך העולם הגדול של עולם השדים, כי הוא בעצם מסביר לעצמי, את מתעסקת כאן בדברים שהרבה יותר גדולים ממך, את לקחת מגילה, אבל את לא מבינה לאיזה רוע נכנסת. הוא זה בא הוא בא באוטובוס ונסע איתה לבית שאן, וכאילו מגלה לה, יש פה את השד פה, והשד הזה הוא כזה, והדבר הזה הוא כזה, וכאילו, ובאיזשהו מובן, הוא הצוהר שלה לשם. עכשיו, היא שומרת על איזה מרחק ממנו, שכאילו, היא מסתקרנת מאוד, וזה אתה צודק, היא מאוד סקרנית כלפיו, אבל היא שומרת איזה מרחק מסוים. מרחק נגיעה. בדיוק, מין מרחק נגיעה כזה. ופה, כאילו, תראה, אני מבין את העניין הספרותי, שיש ביניהם קשר, וזה יוצר איזה מתח, אבל זה מבחינתי הדבר הכי פנטזיונרי שיש, כי יש איזה משהו לחשוב, כן, שתי אנשים שונים, אבל הנשמות שלהם מחוברות, אני לא רואה את זה ככה. בסופו של יום הם מאוד שונים, אין ביניהם שום קשר אמיתי, היא דתייה חזקה, באמת, שרוצה דתייה, הוא חילוני, שזה לא מעניין אותו, כאילו אין באמת שום קשר, בכוח הם נאלצים ללכת אחד עם השני, ואותי כאילו, המפגש כאילו עם הסבא, זה כאילו הנקודה שפתאום מבינה מי זה בעצם דניאל, כי היא מגיעה לסבא שלו, ובעצם רואה שהוא גודל אצל הסבא חלק מהזמן, ומה הסבא שלו עושה, וכמה הוא רחוק מהסבא, ואיך הסבא שלו מקרב אותו, ואוהב אותו, ושם כאילו מתחילה באמת להבין מה הולך. דרך אגב, שים לב, אנחנו מדברים רק על דניאל ואופיר, ובכלל לא מדברים על עולם השדים. אנחנו לא מתייחסים בכלל... עוד נגיע. לא מתייחסים בכלל לאירוע הזה של עולם השדים שמתנהל פה, כאילו זה לא קיים. אבל אני אומר מנסים ליצור איזו קרבה ביניהם, ויש בזה הרבה עוצמות. שתי אנשים שונים, מרקעים שונים שמתקרבים, זה כאילו מגלה על חיבור עמוק מאוד אמיתי. אני אסביר למה אני מתכוון. כשאתה רואה אנשים שהחברות ביניהם נבחנת, אם זה בני זוג או חברים, ושהם עוברים הרבה קשיים, מה זה בעצם מגלה? זה מגלה שהשורש, היסוד הפנימי של הקשר ביניהם הוא מאוד מאוד עמוק. ולכן, כל הגלים שעוברים עליהם, הם מצליחים לצלוח אותם. באיזשהו מובן יש משהו מאוד חזק, לקחת שתי דמויות מאוד שונות, ולהראות החיבור ביניהם, כי אתה אומר, וואו, כאילו זה כנראה חיבור מאוד אמיתי. אני פשוט לא מאמין לחיבור הזה, זאת האמת. אני לא מסכים איתך, אני חושב שבעולם שלנו, אנחנו רואים הרבה פעמים חיבורים כאלה, אפילו ממש, דיברתי על זה קודם, בהקשר הזה, החיבור הזה הוא הרבה פעמים לא מיטבי, זאת אומרת, הוא לא מחזיק לאורך זמן, לאורך שנים, הוא משאיר בסוף את שני הצדדים שבורי לב, או לפחות את אחד מהם, אז גם בסיפור שלנו, אני לא בטוח שאופיר ודניאל הולכים פה לזוגיות, זאת אומרת, יש ביניהם מתח מיני שאפשר להרגיש גם מבעד למגבת,
וזה ברור שיש שם סקרנות מצידו וסקרנות מצידה, דווקא בגלל השוני והעולמות המרוחקים, זה כנראה לא בסיס, ומספיק חזק לקשר בר קיימא, למרות שזה יכול להיות, כן? אבל הוא כרגע בדרך לטיול הגדול שלו בחול, והיא בדרך חזרה לשירות הלאומי שלה, אבל דווקא אני מוצא משהו מאוד חינני במפגש הזה, ואתה יודע, יש להם את הלב השבור הזה, ואני קצת מרחם עליהם וקצת מקנא בהם. כאילו זה חוויה כזאת, כאילו שהיא כואבת והיא לא נעימה, ואתה גם יכול להתחרט בדיעבד על זה שנכנסת ללופ הזה. אבל יש בה גם משהו שהוא, אתה יודע, טקס חניכה, יציאה לעולם, בגרות כזאת, זה חלק מהחיים, כאילו. נכון, צריך לזכור שבאמת, אנחנו דיברנו על זה הרבה, אבל בעצם כל היציאה של אופיר, לעולם השדים אפשר לראות את זה כפרפזה כזאת מסוימת, שפתאום היא נפגשת עם העולם כפי שהוא. וכשאתה אומר שדים, בואו ניקח את זה למשל כרוע, כלא טוב, אז פתאום היא נפגשת עם בחור חילוני, כמו דניאל, שיכול להיות שלא תפגש איתו במסגרות האחרות שהיא הייתה, והיא צריכה להיפגש איתו, וללמוד מהצדדים הטובים שלו. הצדדים הלא טובים שלו, גם הוא צריך ללמוד מהצדדים הטובים שלה, ומהצדדים הלא טובים שלה, כי הוא קצת נכנס בה לקטע של הרבנים, הוא לא כזה נהנה מזה. המפגש הזה, אני מסכים איתך שהוא חשוב, הוא גם יוצר איזו סקרנות. למה אני רוצה שזה לא אמיתי? כי מתי שאתה מתבגר, מבין שזה סקרנות ותו לא, וזה עובר. אבל למה זה לא אמיתי בגלל זה? בגלל שזה זמני, בגלל זה שחולף בזמן אמת. זה מאוד מאוד אמיתי. נכון, אבל זה סקרנות. יכול להיות, אתה יודע מה? זה סקרנות אמיצה, זה סקרנות שאני מעריץ. זה סקרנות, אתה יודע, יכלה להיות ילדה טובה, ולהגיד, לא מתאים לי, אני לא מוכנה בכלל לחשוב על הדבר הזה, לפסול אותו על הסף, כאילו כמו שהיא הייתה פוסלת גוי, כן? כאילו זה בכלל לא אופציה, וכאילו, אני אומר, יש פה משהו אמיץ שאני אוהב, שהיא לא פוחדת שישבר לה הלב. אתה יודע, יש שיר של עידן רייכל, שאני מאוד אוהב, לא לפחד להתאהב, שישבר הלב. עכשיו, כל מי שפעם נשבר לו הלב, כנראה יתחרט על זה, אבל יש שם משהו שבונה אותך, וזה חוויה שלא תחזור, ואני אומר, איזה כיף שאתה אמיץ ואתה מוכן להתרסק, וגם כשאתה מתרסק, אתה קם. אתה קם וזו התרסקות שבונה אותך. אני מאוד אוהב את התכונה הזאת ומעריך את זה, ואם הספר היה נגמר באיזושהי נסיגה הדדית כזאת של, אנחנו צריכים לחשוב כמו אנשים בוגרים, ולהבין שזה לא מתאים, את רוצה ככה ואני רוצה ככה, ולדבר איזה משהו נורא שחלטני כזה, הייתי מתבאס, כי זה גם אמיתי יותר. בוא רגע נסתכל, נחזור לעלילה עצמה. העלילה עצמה מורכבת משני חלקים. בוא נדבר כבר בצבא, שתי צירים. ציר אחד, זה מאבקי הירושה בעולם השדים. זה הציר הבסיסי. הציר השני זה מה שדניאל עושה. יש פה שרה מושלמת שמשלבת ביניהם. כי פתאום לנסיך השדים שרוצה לרשת את אבא שלו, נוצר אפשרות להביא איזה שינוי בעולם השדים, על ידי זה שיגנוב את המגילה מאותה חרשתה, מאותה מכשפה שזו דניאל, שזה אופיר, סליחה, כי אופיר ודניאל, זה שמות של בנים, מה אני אעשה? מה אני אעשה? זה קשה לי. באמת, פעם באה, אפשר טיפה יותר זה. בכל מקרה, הוא רוצה לגנוב ממנה את המגילה, ויוצר פה איזה שילוב של ביחד. כלומר, אין קשר בין המעשה שאופיר עושה, לבין העלילה של מאבקי הירושה. אבל נוצר כאן איזה מצב שפתאום כל העלילה הזאת מסתבכת בגלל זה. כי אם היא סתם הייתה גונבת, היא הייתה מביאה, לא דרך זה נגמר. ואם עשתה מאבקי ירושה, בכלל לא הגיע לאנשים. אבל אופיר נמצאת כאן בצומת, בדלטה הזאת, ואז מתחיל הבלגן. תזמון זה עניין של טיימינג. היא גנבה את המגילה בדיוק ברגע הנכון. זה מה שבעצם מניע פה את כל העלילה, כי כמו שאתה אומר, סתם מאבקי ירושה, אם לא היו גונבים מגילה בדיוק, זה היה נראה אחרת. אני רוצה להוסיף עוד איזה נקודה על עולם השדים. אנחנו רואים שהשדים מאוד מאוד מנסים להידמות לבני אדם. יש פה איזה עניין, כאילו, ויש פה באמת גם איזשהו ויכוח פוליטי. הורמיז בא והשד, הורמיז שמתיימר להיות מלך השדים, הוא בא והוא מביא איתו איזושהי גישה פוליטית, הייתי אומר, מהפכנית, ליברלית, ווק, או תגיד ההפך, של חזרה למקורות, כן? הוא דווקא מוכר את זה, כי תחזרו להיות מי שאתם, תחזרו להיות הפטריוטים שאתם, תהיו גאים בזה שאתם שדים, ויש פה ממש ויכוח פוליטי בינו לבין לילית, האם לשמור על הדרך השמרנית, על סדרי דאלמה, לשמור על סדרי עולם, וסדרי עולם זה ששדים מקבלים את מצבם כנחותים לבני אדם, ומנסים להידמות להם וגונבים להם שאריות של בגדים ופלסטיקים וזה, חיים כמו הומלסים, או שהשדים צריכים לעמוד נכון, יש התיאור של הלבוש שלהם מזכיר הומלס. הומלס וג'סטין ביבר, זה כאילו ואני רוצה לשאול אותך, אורי, באיזה צד, לו היית שד,
לאיזה צד של המחנה הפוליטי אתה היית משתייך? אני חושב שזו שאלה מאוד בסיסית, כי בעצם זו שאלה, האם המצב הנתון הוא מצב כל כך רע, שאי אפשר להמשיך בו, ואתה אומר, טוב, חייבים לעשות שינוי, או שאתה אומר, תראה, המצב הנתון לא סתם הוא ככה, כלומר, יש סיבה שהוא קרה ככה, אתה יכול לנסות לשנות את זה, אתה תראה שמתישהו זה יתכנס לאותו מקום, דרך אגב, התברר שככה זה קרה, הוא ניסה להילחם, נלחמו חזרה, והם הפסידו, כאילו, ככה זה היה. ובאיזשהו מובן, אני חושב שאם אני אסתכל בצורה צינית, אז יורש העצר, המטרה שלו הייתה פשוטה, הוא רצה להשיג את השלטון. עכשיו, הוא היה מתוסכל איך שהם התייחסו אליו, כי הוא היה נכה, כי הוא היה מסכן, כי הוא היה נחות, אז כאילו הרגש הזה שהוא נחות ושהוא מתחת, היה מאוד חזק אצלו. עכשיו, הוא עשה השלכה, השליך את זה לכל עולם השדים שהם ככה, וממנו הייתה לו מסקנה אחת, טוב, אז בוא נעשה מהפך. אבל בעצם זה נובע מבעיה אישית שלו. כלומר, הוא הייתה לו בעיה אישית עם אותה כנף שבורה שהייתה לו בכלל, בזה שהוא לא היה כזה, זה בין מי יודע מה. ואז הוא השליך את זה על כולם, וגרר את כולם לתוך הבעיה הנפשית האישית שלו, ובסוף גם כולם הפסידו, אף אחד לא הרוויח מזה. אתה יודע, זה מזכיר לי שיש מה שנקרא עולם של פסיכולוגיה פוליטית. במסגרת התואר הראשון שלי בפסיכולוגיה, עבדתי במעבדה בפסיכולוגיה פוליטית, עשיתי שם מחקר, וככה נחשפתי קצת לעולם הזה של רעיונות בפסיכולוגיה פוליטית, ובין היתר יש שם אסכולה שלמה שאומרת שהדעות הפוליטיות שלך יתעצבו בהתאם לאישיות שלך. מני מאוטנר כתב מאמר שאפילו התפרסם, שבו הוא אומר שאנשים למשל נהיו ימנים כי הם היו ילדי קפות בבית ספר היסודי, ממש כך, אם הייתי מכין מראש, אז הייתי אפילו מקריא פה כמה ציטטות, ואני מכיר גם קצת מאמרים שנכתבים בעצם מהכיוון השני, וזה בעצם מעורר שאלה, כמו שאתה אומר, על הטראומות, על החוויות, שהצבו את הבן אדם והפכו אותו בעצם למישהו. אני חושב שיש אמת מסוימת בתיאוריות האלה, חוץ מבזו של מאוטנר, אבל זאת אומרת, יש אמת שהאישיות וחוויות החיים מעצבות את התפיסות הפוליטיות של האדם, אבל עם זאת זה נראה לי קצת רדוקציה. כי זה בעצם לומר, הפוליטיקאי לא באמת מאמין בערכים שלו, הוא אימץ את הערכים בשביל להתמודד עם המשברים הפסיכולוגיים שלו, ואתה כאילו אומר, אז אין ערכים, כולנו סתם חבורה של אנשים אינטרסנטים, אגואיסטים, שמונעים כמו בעלי חיים, שכשהם רעבים הם הולכים לאכול, וכשקר להם, אז הם מחפשים אש להתחמם, ואין פה שום איי-קיו, אין פה שום שר אדם, משהו ממעל, רוח מרחפת על פני המים, ואני רוצה לומר לך שבעיניי הורמיז הוא הרצל של השדים. רגע, בוא תעצור פה שנייה, אני אגיד לך למה. הרי ברור שהוא כזה ציני. הרי כל ההתנהלות שלו היא צינית. הוא מתנהל בצורה אגואיסטית, כל ההתנהלות שלו גם בלוויה, הכל כזה נורא ציני. אני לא מסכים איתך. עזוב רגע אותו שד, בוא ניקח אותו כבן אדם. הוא בן אדם ציני, שרואה את ההזדמנות שלו להשיג כוח, זה ככה זה נראה ממנו. וגם הוא לא מעריך שום דבר, לא חיי אדם, לא נזקים, כלום, שום דבר לא מעניין אותו באמת. וואי, אורי, לא נכון. ויש לידו איזו אישה חזקה, שהיא כאילו גם סוג של מנהלת אותו, הוא כאילו חלש לידה, כאילו לא באמת איזה משהו כזה. ואתה רואה שכל הזמן היחס שלו בין אחים שלו, כאילו הוא מסכן, הוא נבח, הוא כלום ניקו שום דבר. אבל הוא לא הורג אותם. אז ברור שהמניע שלו, אין לו שום אידיאלים באמת, הוא רוצה אותם, הם ימחאו לו כפיים, הוא יעלה על הכס, אבל הוא לא מתנהג בדרך הפוליטית שבה מתנהג רודן או בריון, או מי שמנסה להשתלט בכוח על המלוכה. לא. מתנהג כמו מהפכן, אני מסכים איתך לגמרי. לא, גם לא רק כמו מהפכן, הרבה מהפכנים שולחים את המתנגדים שלהם לכלא, אורי, אנחנו מהפכנים. איפה הייתה אמא שלו? מהפכנים בסדר, כי לא הסכימה להצטרף, אבל... זה יפה, הם שולחים את המתנגדים לכלא, אבל אתה מתנגד, אתה לא בכלא. לא, אני אומר, הוא יכל להרוג את אח שלו שם במאבק הזה וזה, והוא ריחם עליו, הוא באמת מנסה לרתום את עולם השדים. אני אגיד אגב שהוא קיבל את המלוכה בהפתעה, זה בא לו בהפתעה, היה איזה כינוס שדים, ופתאום אנשים התחילו לזרום איתו, כאילו הוא לא תכנן את האירוע, זה היה משהו נורא ספונטני. בעיניי הוא זו דמות ראויה להערכה, מה לעשות שהוא אויב שלנו, כן? אז גם כשאני מעריך את האויב, אז אני בעד להחריט ולהשמיד אותו, וכל הכבוד לאופיר ודניאל שעשו מה שעשו, אבל הוא בסך הכל דמות, שאתה אומר, אני מבין את תפיסת העולמה הפוליטית, סליחה על השמאלנות, אבל כאילו, יש לי אמפתיה להורמיז. אוקיי, בוא נדבר על צפת. יאללה, צפת. כאילו, יש פה את ירושלים שאני מכיר היטב, ואת צפת שאני לא מכיר בכלל. וקודם כל יש איזה קטע, לא יודע אם שמתי עליו בספר, על בכנסת שנקרא ויז'נית טוניס, שזה גם נראה פנטזיה, ויז'ניץ, שזה עיר באירופה וטוניס, זה אמיתי, הדבר הזה קיים, אבל בעצם היא לוקחת את צפת, שכאילו עיר מאוד קבלית, מאוד פנימית, והופכת אותה לכאילו, אני יודע מה, לבסיס המרכזי של כוחות הטוב, אני לא אפילו יודע איך להגדיר את זה. כאילו צפת זה הבסיס, זה הפיקוד צפון של מה שגם נכון ברמה הטכנית, אבל זה הפיקוד צפון של הכוחות הרוחניים. ואני אהבתי את זה.
אני אהבתי את זה שהיא לקחה, עוד פעם, את האורבניקה. לקחת את הערים בישראל, לקחת את המקומות בישראל, בלי קשר לוויכוח הבסיסי שלי בשימוש בשדים, ולהשתמש בהם בתור עלילה, זה כיף. ולא לפחד, לא לפחד להגיד ויז'ניס טוניס, שזה הכי נישה שבעולם, לא לפחד לדבר על העיר העתיקה, להאמין בערים, בתרבות שלך. מאוד אהבתי את זה. לגמרי. לי היה חסר עיר אחת, כי אתה יודע, יש ערי קודש בארץ ישראל. יש כמה ערי קודש. נכון. והיה חסרה לי מאוד חברון, בפאזל. כאילו, היה פה מסע בארץ ישראל. הפתח לגן עדן, דרך אגב. הפתח לגן עדן. היה פה מסע בארץ ישראל, קצת הייתה חסרה לי חברון. מצד שני, אני מבין, הספר מוגבל, אולי גם יהיה ספרי המשך. חוץ מזה שלהכניס אותם לחברון, היה גם להכניס אותם לסכסוך הישראלי-פלסטיני. אני יכול להבין שהיא רצתה להימנע מזה. אבל כן, זה מאוד מאוד כיף שהם מטיילים ברחובותינו והולכים במקומות שאנחנו מכירים ורגילים, ושופכים בהם קסם. וזה הדגש. ואתה יודע, התחלנו את הפודקאסט, שאלת אותי למה אנחנו קוראים פנטזיה. אני חושב שהתשובה היא, כי זה שופך לנו קסם על השגרה, על חיי היומיום, גם אחרי שאנחנו מסיימים את הספר. אתה אמרת שאולי אני מדבר על איזשהו אסקפיזם, אני רוצה לחדד, זה לא אסקפיזם. אתה הולך רגע, מתרומם להסתכלות אחרת על העולם, שאתה יכול לחזור אחרי ולומר, וואלה, אולי יש עדים. אולי העולם מתנהל בדברים שאנחנו לא כל כך מבינים ולא כל כך רואים, וגם זה קורה בהרבה ספרי פנטזיה אחרים, כן? יש באמת קסם, כל מיני פניני חוכמה מספרי פנטזיה הולכים ומלווים ואנחנו מכירים אותם. אני חושב שהם מעצבים אישיות ואדם והתבוננות והסתכלות. אני תמיד יוצא מהספרים האלה עם כזה חמצן לחיים שלי. מעניין, אנחנו נדבר על ספרי פנטזיה, כאילו יהיה לנו פרקים על ספרי פנטזיה, וזה באמת מאוד מרתק. אני מסכים שזה נוסח קסם. אני קצת ציני בדברים האלה, כי אני לא מסתכל על זה בצורה כך שהיא מענישה את הדברים. אני כן מחפש את המסר שמסתתר, כי לפעמים אני רואה ביכולת בפנטזיה, להעביר איזה נקודה מסוימת בצורה מאוד חזקה, בגלל שזה פנטזיה, בגלל שאתה יכול לעשות אקסטרווגנטי, אתה יכול ככה לנפח מאוד, אתה יכול גם לחזק את המסר בצורה כזו מאוד חזקה. אז בקטע הזה אני כן מבין. אז בואו נלך הרבה צעדים קדימה, למלחמות, יש שם קרבות, היא עושה קרבות. ואופיר בכל הקרבות האלה, אם אני לוקח את כל הקרבות של הספר, אופיר היא וואחת לוחמת. הרבה יותר מדניאל, דרך אגב, אני לא ראיתי בדניאל איזה יכולות קרב מעניינות, אפילו שהוא היה לוחם בצבא. היא עושה את אופיר לוחמת. עכשיו, אופיר לוחמת בקפיצת הדרך שהיא עושה, אז היא משת באוטובוס, אופיר לוחמת, בים המלח פחות, יותר הגנה, אני יודע מה, אופיר לוחמת בצפת, אופיר לוחמת שהיא יוצאת בצפת, אופיר לוחמת כשהיא נמצאת בירושלים בהר חוצבים על איזה צלחת לוויין. אופיר היא דמות שמאוד פעלתנית, מאוד לוחמת, קצת מזכיר לי את הארי פוטר, כי בעצם אין לה מושג באמת מה היא עושה, היא קצת מנחשת, אבל הכל מצליח לה מאוד טוב אפילו. דווקא בהקשר הזה הספר בעיניי טיפה חרק, אני לא כל כך הבנתי איך אופיר עשתה מה שהיא עשתה, וניכר שגם היא לא הבינה איך היא עשתה את מה שהיא עשתה, ולכן נשאלת השאלה, איך היא עשתה את מה שהיא עשתה. וכאילו, יש משהו בכלל בספרות, בעלילה, יש משהו שקצת חורק, כשהגיבור נכנס לצרה, והוא יוצא ממנה הודות ליד הגורל, או באקראי, או בלי שיש לנו הסבר טוב ואמיתי לזה. זה קורה אגב גם בפרסי ג'קסון, שכבר הזכרנו קודם לפעמים. יש להם את הסיפור שהם מסתבכים בתחנת משטרה, כשעוצרים אותם שם בבית שאן. ואיך הם נכנסים לשם בסוף? אחרי שהשדים תוקפים את תחנת המשטרה. מופיעה דמות שלא שמענו עליה ולא הכרנו אותה, היא חוזרת אחרי זה עוד פעם בסוף. והיא מחלצת אותם. וזה קצת כאילו, אז מה קרה פה בעצם? סתם כאילו מופיעה דמות, חילצה אותם, המשיכו הלאה. אני רוצה לראות איך הגיבורים שלי מתמודדים עם זה. אני רוצה לראות איך הם יוצאים ממצב הביש, אני רוצה לראות איך הם מאלתרים. עכשיו, היו סצנות שאופיר מאלתרת יפה. נכון. היו סצנות שהיא מדליקה אש, עם המצית, וזה... הקערות השבעה שהיא עושה. אבל הקערות השבעה, כמה אתה יכול לרכוב על הקסם הזה? כאילו, אוקיי, הבנתי, יש לה כישרון, היא יכולה לכתוב צלחות השבעה ולתפוס את כל השדים בעולם. אז מה הקטע? כאילו, קצת, משהו פה בעיניי, היינו צריכים קצת יותר הבנה על מה היא עושה, היינו צריכים קצת יותר הבנה על איך עובדים ההשבעות, הלחשים. וזה עוד פעם טיפה קשה לי. אני חושב, הספר הזה גם יחסית קצר לספר פנטזיה. נכון. הוא קצת חסר את היצירת עומק בעולם, חסר קצת עוד הסבר על העולם הזה שהיא יצרה, ואין לי ספק שההסבר הזה קיים אצלה בראש, כי כדי לכתוב את מה שהיא כתבה, היה צריך ליצור את זה, ובדרך כלל הספרי פנטזיה אוהבים יותר, כי לוקח יותר זמן להכניס אותך לעולם, ללמד אותך את החוקיות שלו, את הכללים שלו, מה אי אפשר לעשות, מה אפשר לעשות, ואיך הגיבור פורץ את מה שאי אפשר לעשות ועושה. דרך אגב, השימוש בקבלה זה דבר שגם מפריע לי, כי הוא מרפר טיפה לעבודה זרה.
כאילו... היא מפלרטטת עם זה. כן, למרות שבטוח, אני בטוח שהיא לא הולכת לכיוון הזה, כאילו, ב100%, אבל לא פעם, זה גם נקודה שמפריעה לי. כי להשתמש בכוחות הקבליים, כאילו כמשהו מעשי, מין קבלה מעשית כזאת, זה לרפרר טיפה עם העבודה הזרה, כלומר, להשתמש בכוחות הלא יודע מה נגד כוחות הלא יודע מה, אני לא כזה אוהב את זה, אבל במיוחד כדי שימוש יהודי, אם הייתה נגיד משתמשת בכאלה דברים, אבל לא מכניסה לזה את העולם היהודי, אז אוקיי, זה באמת פנטזיה, אבל אז היא באה לדבר פה על איזה עניין, באה להעביר פה איזה דבר, כאילו בסוף גם להשתמש ברובד, זה סוג של מדע בדיוני לפני 2000 שנה, כן? אז סבבה, אין לי בעיה, אבל זה שהשתמשת בעולם היהודי, זה מפלטט טיפה עם עבודה זרה, חייב לציין שגם כאילו כשהארי פוטר יצא, האוונגליסטים מאוד יצאו נגד, הם שרפו את הספרים, וגם כי מבחינתם היה עבודה זרה, ועכשיו אני טיפה מבין אותם, כלומר לא מסכים איתם, אבל אני טיפה מבין מה חרה להם, וגם לי, כן, זה טיפה חורה, טיפה יושב לי פה איזה נקודה שאני כאילו אומר, כאילו מה, גם בגלל שאין פה אלוהים, אמרנו, זו בחירה נכונה, אבל, אז מה, אז כאילו, יש פה, העולם מתנהל, יש פה איזה אלוהים של פילוסוף, הוא מנותק, הוא לא מחובר, יש קערות השבעה, וכאילו, הוא בכלל לא באירוע, תריבו. זה קצת היה לי קשה. אבל אתה מתפרץ בדלת פתוחה, כי זה ויכוח ער שקיים גם בהלכה עוד לפני זה. האם קבלה זה עבודה זרה או לא, יש לנו שיטות. ספר הברית. יש כל מיני שיטות, האם קבלה זה עבודה זרה או לא עבודה זרה. ובפרט קבלה מעשית, אבל אתה יודע, היא לא המציאה, הדברים האלה קיימים, הם סביבנו, הם קיימים, הם ערים, בייחוד בצפת, ויש מי שמשתמש בהם, וזה מכניס אותנו לוויכוח תיאולוגי גדול, רחב ומעניין, אבל דיברנו קצת על קבלה מעשית, אני רוצה להשמיע לך קטע, שנתקלתי בו בשבוע האחרון, קצת ככה על קבלה מעשית, משהו משעשע לפתוח את השבוע. אוקיי, בוא נראה אם זה ייכנס לפרק, תשמיע לי. אתה יודע שאם אתה דלוק על מישהי, לא משנה כמה יפה היא, כמה חכמה היא, אתה יכול לגרום לה לאהוב אותך. תהיה מלכת אנגליה, לא משנה מי, אתה יכול לגרום לה להתאהב בך עד שארית חייך. זה סוד שכתוב בספר הזוהר, רק תבטיחו לי שלא תשתמשו בו לרעה, ולא על נשים נשואות. כי כמו שסופרמן אמר, עם כוח גדול, באה אחריות גדולה. עכשיו על הפרקטיקה. אתם מוצאים 2 תרנגולים בזמן שהם מזדווגים, ולוקחים מכל אחת נוצה. עם הנוצות האלה אתם נוגעים באישה שאתם רוצים שהיא תאהב אתכם. היא הולכת לאהוב אתכם אהבה מטורפת. טוב, זה ייכנס למנועי פרימיום שלנו, קודם כל זה ספיידרמן, זה לא סופרמן. גדול שעלית על זה. הוא דפוק, הוא לא יודע את העלילה בכלל. זה כאילו אתה אומר. אבל אורי, גיליתי לך את הסוד, תבטיח לי שלא תשתמש בזה לרעה, ולא נגד אישה נשואה. בסדר, אבל זה נגיד, אתה יודע מה שאני כאילו, זה יהיה לפרימיום שלנו, אבל זה עבודה זרה. זה ממש עבודה זרה. כאילו לחשוב שאתה יכול לקחת מישהו את הבחירה שלו, ולהפוך אותו לאיזה זומבי, זה עבודה זרה. מה שדופיר אומרת, זה משחק בכללים של היהדות, של התורה. יש פה כללים וזה משחק בכללים. זה, מה שהוא אמר פה עם התרנגולים והנוצות, זה עבודה זרה. לא יודע. זה כבר מעבר לכללים. לא יודע, למה זה עבודה זרה? מה הופך את זה לעבודה זרה? כי בעצם אתה כאילו אומר, אני... מה זה עבודה זרה, אורי? תוודא לי רגע את המונח. עבודה זרה, זה בעצם שאתה, יש בעולם כל מיני כוחות, אתה משתמש בכוחות האלה, למטרות שמנוגדות לרצון האלוקי. למה זה עבודה זרה? כי בעצם אתה לוקח את הכוח הזה, לא נותן למישהו את הבחירה, אתה משתמש בזה למטרה... בעיניי עבודה זרה זה כפירה בעיקר. זאת אומרת, עבודה זרה זה להגיד אין אלוהים, אני עובד את האלוהים האלה. אוקיי. אבל אני מבין מה שאתה אומר על הקרבות. כאילו, יש משהו באופיר מאוד תמים, אבל כאילו היא מצליחה להינצל מאור שיניה, אבל בצורה מאוד מאוד מרשימה. זה כאילו, היא נכנסת לעזה עכשיו, ויש עליה את כל הציוד שצריך, ופתאום אתה מגלה שהיא פשוט צלפת ברמה לא נורמלית, כן. והיא יודעת תפל את הנשק ברמה שאף אחד לא יודע. הייתי רוצה לראות משהו יותר חובבני, ויותר יצירתי. וגם אולי מצחיק. וגם לא מצחיק, אתה יודע מה, הזכרת פה קצת את הארי פוטר. הארי פוטר, איך הוא נחלץ מכל הצרות? רוב הפעמים זה פוקסים. קודם כל הוא גרוע. אנשים באים לחלץ אותו. כן? כל הזמן יש איזה מישהו שמתערב לטובתו, איזה דמבלדור שמופיע מאיזה גרב, או הרמיוני שמצילה אותו. עכשיו, חוץ מזה, גם כשהוא מצליח במשהו, אז א' מספרים לנו לפני זה שהוא מאוד מאוד טוב במשהו הזה, וזה לא כזה חריג. זאת אומרת, הוא קוסם מוכשר, הוא טוב במשהו מסוים. בדיעבד אנחנו גם מגלים שזה ספוילר למי שלא קרא את הארי פוטר, בגלל שיש בו חלק מאדון האופל, אז הוא קיבל קצת כוחות, ויש לו יכולות, וזה מקור העוצמה שלו. אבל אופיר, כאילו, היא שד שנפל משמיים. פתאום היא נהייתה חרשתה. היא עושה דברים, היא שמה באיזשהו שלב, אומרת שהיא ממציאה השבעות שלא היו מעולם, וככה היא תופסת את השדה המפחידה, שאף אחד לא יודע איך אומרים את השם שלה. וזה קצת כאילו מוזר. אתה אומר, זה כן נראה לך שכאילו המטרה כבר סומנה, שהיא צריכה להיות ככה, ואז צריך לסלול את הדרך. ובסלילה משהו טיפה יתפספס לך. הייתי רוצה לראות משהו יותר יצירתי, יותר קסום, יותר חובבני, שמשחקים איתו. אגב, יש שם סצנה שהיא גונבת ספרים, חנוך, מחברות וזה. נכון. ציפיתי לראות איך היא תשתמש בזה. אמרתי, הנה יצירתיות, הנה זה, היא לא משתמשת בזה. תראי, זה לחש מיוחד, נכון. הייתי בטוח שהיא תפתח, ותראה שמה, וזה.
אני מסכים שבקטע הזה יש קצת קושי, ובואו רגע נתכנס לקראת סיום של הספר. הספר כאילו מסתיים בזה שבעצם לוכדים את הורמיז, ובעצם בזה מסתיים הספר, כי מנצחים את השדים, השדים חוזרים, והמלך החדש זה יוסף שידה, שהוא שד תורני מאוד, למדן, דרך אגב. חרדי. הוא חרדי. יש שם סצנה מעולה על לצאת למלחמה. נכון, אני לא יוצא, אני אשב ולמד, אני למד הגמרא עליכם. בוא נקריא אותה. יאללה, תקריא אותה. אז ככה, אופיר ודניאל יוצאים לליפתא כדי להציל את העולם מהורמיז, שהשיג את מגילת שלמה סוף כל סוף. ואז חנוך אומר ליוסף, השד החרדי, אולי כדאי שתלך איתם, יוסף. תוודא שהם ייכנסו לליפתא. יוסף ניסה להישאר מנומס ככל האפשר בזמן שאמר, אני מעדיף להישאר בבית. תודה רבה. כל בני האדם בחדר פנו להביט בו. מה? למה? אופיר הייתה הראשונה שהתעשתה. כי עוד לא סיימתי מסכת סוטה בעיון. מקולו הבוטח היה ברור שהוא דובר אמת. יוסלה, אני בעצמי למדתי איתך סוטה בעיון לפני 6 שנים. אינו דומה שונה פרקו 100 פעמים לשונה פרקו 101. אבל אתה מכיר את ההיכל מבפנים. בלעדיך בטח נלך לאיבוד או נתפס, אמר דניאל. אני בטוח שיש שדים נוספים שחייבים לחנוך טובה וישמחו לעזור. לא כל השדים מרוצים מההכתרה ממשמשת ובאה של הורמיז. אבל הם לא... אתה מפחד. אופיר נעצה ביוסף את העיניים האפורות והזאביות שלה. אתה יושב על הגדר כדי להימנע מהפסד. קשה לומר שאני מפחד מהפסד. יש שדים שיודעים היטב שאני החברותה של חנוך. אני לא רוצה להתערב בנושא הזה יותר משאני חייב כדי ללמוד תורה בנחת. דניאל לא ויתר ועבר לתקוף את הנושא חזיתית. אם היא תלמד תורה בנחת, אם כולנו נחזור לימי הביניים, וזה ממשיך וממשיך. אז תראה, בוא נתכנס לסיום, ואני אגיד לך את זה ככה. מי ששם לב, בצורה מאוד מדוקדקת, שהשבוע הזה של הסיפור של חרשת, שהוא בעצם שבוע, מתחיל ביום ראשון ונגמר בשבת. בשבת גומרים כי צריך לשבות ואי אפשר לחלל שבת. ומה שהדבר היפה, זה שבסוף ככה, גם בין דניאל וגם בין אופיר, יש איזה סוג של קבלה אחד של השני. עכשיו, בלי להיכנס לקטע כאילו מה יש ביניהם, אמרנו שזה מפגש של 2 קצוות. אז הדבר היפה פה, זה שבעצם לקחה בסוף את 2 הקצוות, את אופיר ודניאל, ובסוף יש ביניהם סוג של הבנה. אחרי שהם עברו את החוויה המכוננת הזאת, את החוויה של להציל את העולם, יש ביניהם סוג של הבנה. אומר לה, אני לא אהיה רב, אבל אני מכבד את זה, שאת שולחת לרב שאלות ב-SMSים. כן? אני מכבד את הנקודה הזאת, מכבד את הדבר הזה שאת עושה, ובעיניי, יש כאן איזה משהו יפה. יש בעצם 6 ימי מעשה, ועכשיו זה נגמר, מגיעים לשבת, בשבת יש איזה רוגע, כל האירוע פה מסתיים, אגב, גם מבחינה פנימית, כן, בשבת כאילו יש את כוח הקודש מתגבר וכולי, ושם הספר נגמר. אז נכון, זה סוף מאוד מאוד טוב, וזה לא כזה נורא שהסוף הוא כזה טוב, אולי גם יהיה המשך לאופיר בתור גיבורה, אני לא יודע איפה עוד אפשר לקחת את זה פה, אבל הסיום בשבת הוא כאילו גם סיום בסופו של יום תהליך של אופיר, שנפתחה לעולם, ותהליך של דניאל שגילה שגם לאנשים סגורים יש עולם פנימי עשיר, שגם אותו, גם אליו צריך להיפתח, וגם אותו צריך לכבד. ובסוף, היחס ביניהם איכשהו נגמר, הוא ככה באמת סיום מאוד מאוד יפה. סיום של תהליך שלם של גיבור, של גיבורה, ובעצם סיום של הספר. סיום של הספר בחיבור שנוצר בסוף ביניהם. כן, נכון, זה סיום יפה, והוא גם לא ורוד מדי, כי בעיניי נשארים פה קצת קונפליקטים פתוחים, גם ביניהם, אבל בעיקר מול אופיר, מול עצמה, לא דיברנו על זה כמעט, אבל אופיר יצא למסע הזה כדי לאבד את הראייה, את היכולת לראות שדים, ומסיימת אותו כשהיא מחליטה להישאר עם הראייה, למרות שהיא יכלה לאבד את היכולת, יכולנו לעשות פודקאסט רק על העניין הזה, אבל לא נעשה את זה עכשיו. ובסוף יש לאופיר הצעת עבודה כזאת, היא מקבלת הצעה בסוף מהבת של שלמה, אני לא זוכר את שמה. בת שלמה, כאילו קוראים לה? בת שלמה. טפט, או טפת. משהו כזה, כן, טפת. כן, כן. והיא אומרת לה, דלתנו תמיד פתוחה בפנייך, וזה באמת משאיר אותנו לספר הבא. אופה, יפה, אתה פתחת פה איזה משהו. כלומר, יש לה הצעת עבודה מונחת על השולחן. כן. אבל אני רוצה לחזור לחיים הרגילים שלה. יש משהו באופיר שהוא מאוד מאוד רגיל, כאילו, אחד הדברים הנחמדים בדמות כמו אופיר, שבשום רגע בספר, היא לא מחפשת להיות הגיבורה הגדולה שמצילה את העולם, היא פשוט רוצה לעשות מה שהיא צריכה לעשות. ובזה להציל את העולם, היא לא מפסיקה להכריז לאורך כל הספר שהיא מצילה את העולם. אבל זה לא שיש לה תודעה של אני עכשיו מצילה את העולם, זה לא שהיא מלאה בתודעת השליחות הזאת ברמה של אני ואין בלתי. מה זאת אומרת, היא מלאה בתודעה הזאת? בציניות, כן, כל הספר מלא בתודעה הזאת. אם תיקח איזה גיבור, כאילו סופרמן כזה, אז הוא כאילו מלא בעצמו. אני המושיע הגדול. עם כוח גדול באה אחריות גדולה. זה ספיידרמן, זה לא סופרמן, למה לא משנה. הבחור הזה, השם ישמרנו.
אבל היא כאילו עושה את זה כי זה מה שצריך לעשות. וזה יפה, ולכן, כשהיא סיימה לעשות את זה, לאיפה היא חוזרת? אני לא יודע אם היא תקבל את הצעת עבודה לא, אבל לאיפה היא חוזרת? לדירת שירות, כי זהו, כי נגמר. כי עשינו מה שצריך לעשות. יש בזה משהו מאוד יפה. יש בזה משהו כאילו מאוד ככה, אתה יודע, לא פומפוזי מדי. אהבתי את זה. נכון, אני גם אהבתי את זה, שהיא חוזרת גם במעבר נורא חד. היא חוזרת לדירת השירות ליום שישי, היא צריכה להספיק לבשל לשבת, והחיים ממשיכים במקביל. אז נראה לי שאנחנו נסיים פה. לגמרי. ונאחל גם למאזיננו שיעשו את מה שצריך לעשות, ויקראו את הספר הנהדר הזה. ממש. הוא ספר טוב, הוא עם עלילה טובה, הוא כתוב מעולה, הוא פורץ דרך במה שהוא עושה, גם מבחינת פנטזיה, וגם מבחינת זה שהגיבורה שלו היא בת שירות. פשוט תקראו ותהנו. אם הגעתם לפוד, כנראה שגם נהנתם. אז תדעו לכם, תספרו לחברים על הפודקאסט, תשלחו את זה לחבר או לחברה, לא משנה למי, פודקאסטים עוברים מפה לאוזן. אז זהו, תודה רבה נחשון. תודה אורי. נתראה בפרק הבא, ובינתיים, תחכו קצת לסוף, תהיה הפתעה. יאללה ביי. ביי. מה השתבש? חרשת. הקפנו אותנו, הייתי בטוחה שהנגילה תיפול לידינו. גורמי ואתה שענן. אני בסך כולה עולה מזעירה. בעליש מעלה כל היחלים. זה הזמן להכות בהם. ההזדמנות הזאת לא תחזור. היא לשה דכלום לה מגינתה. חשיבה כי קלפתו דתומה. היא התתה גם את בני נשה, היא מטעה את כולם. לה ידנה היא ההית, אתה חרשת אביה, מי הוא עיני דשדה איתלה. תביאו לי את הכבד, המוח והלב של החרשת.